שלום לכולם, אנחנו בחשבון דיפרנציאלי, פונקציות לוגריתמיות, תרגיל מספר 16. נתונה הפונקציה f של x שווה 2 כפול ln סוגריים e בחזקת x מינוס 1, סגור סוגריים, ועוד e בחזקת x, ועוד k כפול x, ועוד 1. ידוע שלפונקציה הזאת יש קיצון בנקודה x שווה ln 2. א', מצא את k, ב', מצא את תחום ההגדרה, ג', מצא נקודות קיצון, ד', כמה נקודות 0 יש לפונקציה בתחום x בין 10 ל-0, וה', כמה פתרונות יהיו למשוואה f של x שווה מינוס 1.2, והמשוואה השנייה fx שווה מינוס 4, כמה פתרונות יהיו לה. אז נתחיל באלף. כמובן שנתחיל בעובדה שיש לנו נתון כאן נקודת קיצון. אנחנו זוכרים שבנקודת קיצון אנחנו צריכים לגזור את הפונקציה ולהשוות אותה ל-0. אז מה שנתחיל לעשות פשוט, ניקח את הפונקציה, תלווה אותנו כמובן לאורך השאלה, פלוס e בחזקת x, kx ועוד 1. נגזרת של ln, אנחנו זוכרים שהנגזרת של ln זה 1 חלקי x. פה יש לנו את ה-2 כמובן. ln זה 1 חלקי e בחזקת x מינוס 1, אבל יש להכפיל בנגזרת הפנימית, כי זו פונקציה מורכבת. אז נכפיל בנגזרת של החלק הפנימי. נמשיך. e בחזקת x זה פונקציה שבנגזרת שלה כמובן היא נשארת אותו דבר. זה המקרה היחידי שזה קורה. פלוס k, וכמובן 1, הנגזרת שלו זה 0. נשווה עכשיו את הנגזרת ל-0, כאן מדברים על קיצון, בקיצון אנחנו זוכרים שהנגזרת שווה ל-0. לא לשכוח שנתון לנו x שווה ln 2. ונציב 2 כפול e בחזקת ln 2 חלקי e בחזקת ln 2 מינוס 1, ועוד e בחזקת ln 2 פלוס k. שימו לב שבמשוואה הזאת הנעלם היחידי כמובן זה k. נזכור כמובן את הנוסחה החשובה ש-e בחזקת ln e של b שווה b. כיוון שלn הבסיס הוא e, התשובה תהיה b, אחד החוקים שלמדנו במסגרת הלוגריתמים. זאת אומרת ש-e בחזקת ln 2, שוב פעם ln זה אותו בסיס e כמובן, התשובה תהיה 2. זה יעזור לנו כמובן בפתרון של התרגיל שלפנינו. נראה את זה פה. 0 שווה פעמיים כפול, אז אמרנו זה 2, גם זה 2, פלוס 2 פלוס k. כאן יש לנו 4 חלקי 1 זה 4, ועוד 2 זה 6, נעביר אגפים ונקבל ש-k שווה מינוס 6. אז הנה מצאנו את הפרמטר הנעלם בעזרת העובדה שנתנו לנו נקודת קיצון. נוכל לעבור לבית, תחום הגדרה, לא לפני שאנחנו פשוט נחזיר ונציב את k שקיבלנו לתוך המשוואה כדי שהפונקציה תהיה פונקציה מלאה. בואו נעשה את זה. f של x שווה 2 כפול ln סוגריים e בחזקת x מינוס 1, וכאן נציב את המינוס 6 שקיבלנו פלוס 1. מהו תחום ההגדרה של הלוגים? למדנו שתחום ההגדרה של הלוגים, שהביטוי הפנימי פה צריך להיות גדול מ-0. זאת אומרת, e בחזקת x גדול מ-1, e בחזקת x גדול מ-e בחזקת 0, הרי כל מספר בחזקת 0 הוא בעצם 1. שימו לב, הבסיס e הוא גדול מ-1, מה שקובע לנו שהסימן של האי שוויון לא מתהפך, כי אם הבסיס היה שבר, לא היינו מקבלים x גדול מ-0, אלא היינו מקבלים x קטן מ-0. אבל e זה 2.7, כאשר אין לנו איתו בעיה. נעבור לג', וכאן מתבקשים למצוא נקודות קיצון. איך אנחנו עושים נקודות קיצון? שוב פעם גוזרים את הפונקציה, משווים ל-0, מקבלים את ה-x'ים החשודים כקיצון, מוצאים גם את ה-y שלהם על ידי הצבה של ה-x בפונקציה המקורית, דרך טבלה או y תגיים של לדעת את הסוג של הקיצון, אם זה מינימום או מקסימום.
אז בואו נתחיל. אז כפי שאמרנו, שלב ראשון נגזור את הפונקציה. זו פונקציה שכבר גזרנו. כאן הכפלנו בנגזרת הפנימית. E בחזקה נשאר אותו דבר, מינוס 6 ונשווה ל-0. בואו נפתור את המשוואה הזאת. נעשה מכנה משותף. כאשר נכפיל את כל הביטויים ב-E בחזקת מינוס 1. גם את ה-6 כמובן. שווה 0. נפתח פה סוגריים, נקבל 2e בחזקת x, פה x ועוד x, כאשר מכפילים בסיס זהה, מחברים את החזקות, אז x ועוד x יצא לנו 2x, פה כמובן 6 פעמים, ופה זה פלוס 6. נציב משתנה עזר e בחזקת 2x שווה, e בחזקת x שווה t, ונקבל את המשוואה הבאה. t בריבוע, זה יצג את ה-e בחזקת 2x, כאן יש לנו פעמיים פחות 1 זה 1, מינוס 6 זה מינוס 5, פלוס 6 שווה 0. אז אני חוזר, e בחזקת x זה t, פה יש לנו פעמיים, פה יש 1, פחות 6 זה מינוס 5. ועכשיו צריכים לפתור ולמצוא את ה-x. לא לשכוח כמובן את התחום ההגדרה שהיה x גדול מ-0. זה יעזור לנו יותר מאוחר כשנגיע לצורך לסרטט את הפונקציה והטבלה. נפתור את המשוואה, וכאן נקבל שתי תשובות, או 2 או 3. כן, זה הפתרון של המשוואה הריבועית הזאת, או דרך טרינום או דרך משוואה ריבועית. כיוון ש-x שווה, או אמרנו ש-t שווה e בחזקת x, כן? אז אם אנחנו נקרא את המקרה הראשון שזה שווה 2, אז נבצע לן משתי הצדדים, אז x1 יהיה שווה לן 2. כן, מבצעים לן 2, x כפול לן e, לן e זה 1, אז נקבל ש-x שווה לן 2. מה קורה במקרה השני? 3 שווה e בחזקת x, שוב פעם נבצע לן משתי הצדדים, והנה יש לנו את ה-x השני. לן 3. אז קיבלנו שתי x'ים, חשודים כקיצון, אנחנו עדיין בסעיף ג'. בואו נעבור עכשיו לטבלה. כדי לעבור לטבלה, אנחנו צריכים לעשות בציר x את המיקום של לן 2 בתור עמודה, לן 3 בתור עמודה, כן? בשלב הזה אנחנו עושים, בוחרים x'ים בכל האזור, מציבים בנגזרת ורואים מה הסימן. הנגזרת כבר הספקנו למחוק אותה, כן? אבל לדעת הערכים, נוכל לדעת הערכים. לן 2 זה בערך 0.69, אז אפשר לבחור פה מספר כמו 0.6, פה 0.9, לן 3 זה בערך 1.1, אז פה נבחר את 2. כשהצבנו את זה, את המספרים האלה, כמובן צריך לעבוד עם המחשבון, כשהצבנו את המספרים האלה לנגזרת, אז קיבלנו את הסימנים הבאים. פה יצא לנו פלוס, פה יצא מינוס, ופה יצא פלוס. כאן הייתה לנו כמובן עלייה, פה יש לנו ירידה, ופה יש לנו עלייה. עלייה וירידה זה סבל מקסימום כמובן, ירידה ועלייה כמובן זה שוב פעם מינימום. יוצא שמקסימום קיבלנו בלן 2, מה שעשינו בשלב הזה גם, הצבנו את לן 2 לפונקציה המקורית, כן? וקיבלנו מינוס 1.158. כמובן פה צריך לעזר במחשבון. לגבי המינימום, שאמרנו שהוא מופיע פה בלן 3, גם אותו צריך להציב לפונקציה המקורית פה, להפעיל את המחשבון, ובלן 3 קיבלנו מינוס 1.205. שוב פעם בזה מצאנו את הקיצון, גם את המקסימום וגם את המינימום. עכשיו בואו נראה איך זה יכול לעזור לנו כמובן לשלב ד'. אז נרשום את הקיצון שמצאנו. מינימום היה בלן 3 ומינוס 1.205. מקסימום קיבלנו בלן 2 ומינוס 1.158. נראה עכשיו איך זה יעזור לנו בציור.
כמובן גם נוכל לשאול שאלה, מה זה בכלל העניין של נקודות האפס? שימו לב בד' אנחנו מבקשים למצוא נקודות האפס. אז נעבור לסעיף ד', נראה איך הציור נראה, ונסביר מה זה נקודות האפס. זה הציור, אמרנו שבלן 2 ובלן 3 הנקודות שלנו פה אין לנו כלום, כיוון שאמרנו שתחום הגדרה x גדול מ-0, זה ייראה בצורה הזאת. המקסימום היה במינוס 1.158, והמינימום היה במינוס, זה יותר נמוך, 1.205. כן, זה הציור שהראינו, יש לנו שלב מקסימום ויש לנו מינימום. כמובן הפונקציה פה ממשיכה ועולה, כן, ופה הפונקציה ממשיכה כלפי מטה. כן, אין הגדרה בכלל באזור של ה-x קטן מ-0. תחום הגדרה, ראינו את זה כבר בשלבים המוקדמים. אז בואו נגדיר מה זה בכלל נקודות האפס. נקודות אפס הם הנקודות בהן פונקציה חותכת את ציר x. זה ההגדרה. זה בדיוק הנקודה שה-y הוא אפס. ה-x משתנה, אבל ה-y הוא אפס. כמה נקודות כאלה יש לנו פה? אם נסתכל בפונקציה איך היא מתנהגת, היא מגיעה פה למקסימום של מינוס 1.158, היא יורדת למינימום של מינוס 1.205, שוב פעם עולה, ואנחנו רואים בפירוש שהיא חותכת את ציר x רק פעם אחת. לכן יש רק נקודת 0, 1. בזה ענינו על ד'. הסברנו מה זה נקודות האפס, וגם עלינו כמה כאלה יש. נעבור לד'. יש לנו משוואה, f של x זה הפונקציה שלנו, שווה למינוס 1.2. אנחנו לא מתבקשים לפתור את המשוואה הזאת, אלא מתבקשים לדעת כמה פתרונות יש למשוואה הזאת. לשם כאן נבין מה זה מינוס 1.2, זה ישר שנמצא פה. כי יש לנו פה מינוס 1.15, מינוס 1.205, אז מינוס 1.2 נמצא ביניהם איפשהו, והפתרונות בין הישר הזה לבין הפונקציה שאותה ציינו עכשיו, זה בעצם המפגש ביניהם. בואו נראה כמה פעמים נפגשו, 1, 2, 3. ולכן נאמר, שבאחד יש לנו 3 פתרונות, שזה בעצם 3 מגעים. בין הישר y שווה מינוס 1.2, זה הישר הזה, לבין הפונקציה אותה חקרנו וציירנו בסעיפים הקודמים. נעבור אם ככה נשאל את השאלה, ומה קורה בפונקציה שלנו שווה מינוס 4. מינוס 4 זה פה למטה, כן, זה באזור הזה, ואנחנו רואים פה בעצם שהפונקציה חתכה פעם אחת. אז עבור 2 יש פתרון אחד, שהוא בעצם מגע אחד בלבד של הפונקציה בין הישר y שווה מינוס 4 לבין הפונקציה שחקרנו לאורך השאלה.